רגע, גו. אוחות? זה בווידאו שלי? כן, נוש. תגידו שלום. שלוש. שלומות. 4. הלו. אנחנו פה בנצרת עילית. כן, קריינית הומו הבית. משתעשעים. תעשה לי קרוס. שלום וברוכים הבאים למחלקת הקוסמטיקה. רוצה לראות איך אתם? שלום לא. לא תגידי. לא ידעתי. שמי פנינה. הערבים עולים לרישיון כל משפחה יאללה? מה התמקדת עליי? יש שם בקשות. טוב, נו מה? רגע, קטע רומנטי, הוא מקדיש לפרח. אומייגוש, thank you. פתאום נמלה ארצית קופצת עליי. זה מה שעשתה היום לאיתי. מה עשית? הוא נותן לפרח, היה לה פרדות לאיפה. הוא מביא לי פרח כולו כזה שמח וזה, אני כזה סתם. למה? אבל הבאתי לך פרח. בכל הפייסבוק יודע על זה. צחוקים. דחקו, טאקי, ששה. וואי, זה גר הפעם. הוריד המציץ. וואלה? למה מי זה? כזה פותחת אבל איו. אהווה. נמצא. כן, הפח מאוד מעניין יש לי. לא, אתם. תראה, אני רוצה לצלם, את עושה את כל העצת. תודה. מי יפתח לה? לא. יש קלשי. תבינו. איפה אותך? אני לא רואה את אמא שלי פה. יצא לך גוש אבקה. גוש חרא. יצא בגוש. ביבו! מה? וואי, זה חושן. שפעים. איפה זה שנפתחו לסוף יום? האדם שאל שם דחפרון. שפעים? מחר גם. וואי, בואו ליד שמה. שמה, מה לי איפה שאני שנייה. שנייה. בואו. אזרח המדינה. תוציא לו באים שוער באופנה וכאלה. לא נזמין אותך לחתונות עם זה. איזה טוב. בואו לגן שעשועים שמה. מה יש שם? אין שם כלום. מה? יש גם יאללה, בוא. שעשועים. גן שעשועים, יאללה, כיתה א'. כפרה, עיניים, לבלב. גבריס. שופי! זה נשמע כמו טופי! כמו טושי! אתמול שמעתי איזה טוש! אני הייתי בלחץ, מה? מי צבא כבר? האמת, גם אני לא הבנתי. מודי, גם אני לא הבנתי. הוא גאון. קחי שיח. די, לא היית צריך. בכל פח יש טלוויזיה! מה זה? זה טלוויזיה סקסית במיוחד. היא יפה. פלזמה. טקסי! זה לא בומר, אני מיטל זה השפה, מיטל יש את השפה שלה, זה give me alone. אני מבקשת. אל תזלזלו בשפה של מיטל.
הבנת חתולה? מה אני עשיתי שהתחתנתי אותו לזה אם אני עשיתי? הוא זרק את זה, מה אני עשיתי? תסתכלים עליי, בואי נרוף. אתם בקטע רומנטי? לא יכול להיות חובזת. מה אתה חולת? תפסיקי לאכול רעל, ילדה, לכי. זה חובזי, הוא חובזי. היא אוכלת פרחים. זה לא, זה אכיל. כן, זה אכיל. לא, תפתע לי. איזה שיר. איזה הומו, זה לא שווה. אתה יודע שלנמלה יש טעם של צנובה? איך את יודעת את זה? צחוקים איתך! שרי, אני הולכת! סתם. היא לא הבינה, צחוקים איתך, שרי, אני הולכת? גוד ביי! עכשיו היא הבינה. גם את זה לא הבנתי. גם אני לא הבנתי האמת. תקדמו. כן, סופי, לכי. תעלי, נו. אשלי? היי. ביי! צעד תימני, אבל צעד תימני סניף. לא! אני מתרוקדת באמא שלה! איך זה? מתרוקדת! ניבוש, מה קורה? האם כיף לך? בטח. האם אתה נהנה? כן. ממש שווה, סתם לא. נכון, יותר כיף פה מאיפה אתה? חצור. אין את זה אפילו ב-GPS, את יודעת? מה? את חצור. באמת? לא, לא מצא ב-GPS. חצור זה ליד לוד! אתה נתניאתי? אשדודי? נתניאתי? אירופה זה ליד לוד! בעיירה בשם לוקנספר קבולי אולוני. אז קיצר, ניבה, אנחנו דומות כמו, בדיוק כמו בתמונות או יותר גרוע? יותר גרוע. די נו, תמשיך. זה קצת. It's not funny. פוני. בוא נניב, אתה לא נכנס ביי. רוצה צנובר. נמלה! איזה פגרות שנייה! אוי אוי. די מתפוצצת לצחוק. קלטי את הכלב הזה שם. זה מה חזור? מה נראה לי? זה לא משוכנע.